כן, אתמול למדנו כל קבוע כמחצה על מחצה, בין להקל בין להחמיר. זה הרבה. לא, לא מספיק. זה אני אשתה בסוף השיעור, כי זה קר. זה קר, אתה מבין? למדנו אתמול שדין הזה שנאמר, תודה רבה. הדין הזה שאמרנו שכל קבוע כמחצה על מחצה זה בין להקל ובין להחמיר. ט' עמוד א'. כן? מה שנאמר בתורה, כל קבוע כמחצה, כל מה שאמרו חז"ל, כל קבוע כמחצה על מחצה זה בין להקל בין להחמיר. מה הראיה? אני חוזר על הראיה מהתורה. בתורה נאמר לגבי רוצח, וערב לו וקם עליו, דעת רבי שמעון עד שהתכוון אליו. אז רבי שמעון התכוון להרוג את ראובן, הרג את שמעון, פטור. כפי שהוא התכוון ליהודי ויתרו בו שלא יהרוג יהודי, והוא הרג יהודי אחר, פטור. למה? כתורה נאמרה וערב לו. עד שהתכוון אליו. דעת רבנן חולקים על רבי שמעון, והם סוברים, התכוון להרוג את ראובן, הרג את שמעון חייב. ומה לומדים אנו מהפסוק, וערב לו וקם עליו? פרט, זורק אבן לגו. מה הכוונה? עומדים קבוצה של אנשים, יש ביניהם גויים ויהודים, הוא זרק אבן לתוך הקבוצה, כן? והוא יכול להרוג גוי או להרוג יהודי? תזכרי מצוות. כן, אבל הוא יודע שבקבוצה יש גם יהודים, הוא עלול להרוג יהודי אם הוא זורק את האבן בלי להתכוון, נכון? אז הפסוק בא למעט שהוא פטור. זה מה שאומרים רבנן חולקים על רבי שמעון. עכשיו הגמרא שואלת, איך מדובר? אם יש שם 9 גויים ויהודי אחד, בטח שהוא פטור. למה? הרוב גויים? אפילו יש 5 גויים, 5 יהודים, גם כן פטור. למה? ספק נפשות להקל. נכון? אלא ודאי מוכרחת לומר, שמדבר שיש פה 9 יהודים וגוי אחד, שעל פי רוב הוא מתכוון את האבן ליהודי, כי הרוב גוי יהודים. וכשנימד 9 ו-1 יכול להיות גם כן 91, או יש 1,001, 1,000 יהודים וגוי אחד. כמו שאמרנו ברמב״ם, שאמר לנו אם יש בעיר גוי אחד והיא נבעלה, והשאר כל היהודים, ונבעלה אותה הנערה, לא יודעים למי, אמרינא כל קבוע כמחצה מחצה, ומתבעלה בתולים שנבעלה לגוי, בספק, בספק, אני אסר אותה לכהן. אז גם בלהפך, כשאתה אומר לי, זורק אבן לגו, יש 9 יהודים וגוי אחד, זורק אבן לתוך הקבוצה, פטור. למה? מכוח? כל קבוע כמחצה על מחצה, נחשב כאילו יש בו 5 גויים, 5 יהודים, חזרנו לכלל, ספק נפשות להקל. מובן? הנה, אני קורא את זה בפנים. דף ט"ו עמוד א', 10 שורות מלמטה, ומדאורייתא מנהלן. מה המקור מהתורה שמחצה, כל קבוע כמחצה על מחצה, בין להקל בין להחמיר. ומדאורייתא מנהלן אמר קרא וערב לו וקם עליו, עד שהתכוון אליו. כן, ורבנן שחולקים על רבי שמעון, מה הם לומדים מהפסוק וערב לו? אמרי דבר רבי ינאי, פרט לזורק אבן לגו. זורק אבן לתוך קבוצה. איך ידעמי? הנה מדעיקה 9 כנענים ישראל אחד, ביניהם טיפוק לדרובם כנענים נהנו ודאי פטור.
הנה אם פלגה או פלגה, אפילו נגיד חצי חצי, ספק נפשות להקל. לה צריך להדעיק 9 ישראלים, וכנעני אחד ביניהם. דאב אלה כנעני קבוע. וכל קבוע כמחצה על מחצה. דאב, ואז אם זה מחצה על מחצה, מה דין אומר? ספק נפשות להקל. איתמר. כן. פטור. כן? לא הלכה כמו רבנן, למה? מי אמר? לא חושב. בהלכה כתוב שהתכוון להרוג גוי, והרג יהודי פטור, משמע. אפשר לבדוק, בואו נבדוק את זה. תביא לי רמב״ם. מה ההלכה? נזיקין. התכוון להרוג את ראובן והרג את שמעון. לא, לא, לא. לא, אנחנו מתווכחים בפסוק והרב לא. רבנן עמדו מזה דין קבוע כמחצה על מחצה. תודה רבה. והרם ורבי שמעון בר יוחאי מה למד משם? רשב"י מה למד משם? שפטור, התכוון להרוג את יהודי והרג גוי פטור. חייב. יפה, אתה צודק הרב, ואיך קוראים לך? שחר? לא למדים משבת, שבת זה משהו אחר. מאוד מעניין. הנה, הרעבת חולק. אומר הרעבת, ואין לך קרה בשימון. אתה להבין אותו? בוא נבין, נראה את המפרשים, שנייה אחת. עוד פעם, אז הוא עורר אותנו לזה שככה ההלכה באמת. אתה מתכוון להרוג את זה, והרג את זה, פטור ממיתת בית דין, פטור מתשלומים, פטור מגלות. אתה מדמד את זה לשבת, בשבת זה אופן מיוחד. לפי שאין הרי מקלט קולטות אותו, כמו שהתבהר. לפי כך, וואי, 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 אתם שומעים? אז לפי הרב שמעון, ודאי וודאי שהוא מודה בהלכה של רבנן. אם אתה לומד בערב וקם עליו, למעט. נתכמן להרוג יהודי והרג גוי, סליחה, נתכמן לזה והרג את זה פטור, כושכן, זרק אבן לתוך קבוצה. מסיים הרם לפיכך, אז זורק אבן לתוך עדה מישראל שכולם יהודים, כולם יהודים, והרג אחד מהם פטור מיתת בית דין, כי הוא לא התכוון לאף אדם מסוים. אז זה לא בדין קבוע. לא, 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 לא. כולם יהודים. כמה שנאמר, והרב לא וקם עליו, התכוון אליו. איזה חידוש. בוא נראה, אני קורא את הכסף משנה. כסף משנה. נתכוון להרוג את זה והרג את זה, חייב. דיברת הנקמה, רבי שמעון פותר. מה הייתה מדר רבי שמעון? מה הייתה מדר רבי שמעון? שנאמר? והרב לו. שנאמר, והרב לו וקם עליו, עד שתכוון אליו, כן? והרב לו. ורבנן פרד זורק אבן לגו. אומרת הגמרא, איתנה דבי חזקיה מפקא מדרבי ומפקא מדרבנן. תנא דבי חזקיה חולק על חכמים.
ניתן לבי חזקיה, מכה האדם, מכה בהמה ישלמנה, ומכה האדם יומת. מכירים את זה? מה מכה בהמה? שימו לב ללימוד. לימוד קצת שונה מהלימודים בתורה. מה מכה בהמה? לא חילקת בין שוגג למזיד, בין אונס לרצון, בין מתכוון שם מתכוון, תמיד חייב. מזיק ממון תמיד חייב. אף מכה אדם לא תחלוק בו בין שוגג למזיד, בין מתכוון לשם מתכוון, בין דרך ירידה דרך עלייה לחייבו ממון לפטור ממון. עכשיו מה זה נקרא אין הבדל בין מתכוון לשאין מתכוון? שאין מתכוון, מהו? אילה, מה אינו מתכוון כלל, בכלל הוא התכוון להרוג, היינו שוגג. אלא פשיטה, אין מתכוון לזה, אלא לזה. ואמרנו שאינו בר קטלה, ולא בר ממונה. לא נהרג, ולא מתכוון ממון. ושמשמע קצת דרבה דבטרה רבו האחרון סביר עלי כדי בחזקיה ועוד לתלמודה נקית ל בפרק ונערות לעיקר לפיכך פסק הרמב״ם כמותו. זהו, אז הוא הסביר מזה שהגמרא בסנהדרין מבינה, רבה מבין שככה ההלכה כמו תנדה וחזקיה, והגמרא מביאה אותו בעוד כמה מקומות, תנדה וחזקיה, לכן ככה ההלכה. אנחנו לומדים הלכה מעניינת, מה שדיברנו אתמול, מה ההלכה? דף תתוו עמוד א', סוף העמוד. מה ההלכה? ההלכה, נתכוון להרוג את ראובן, הרג את שמעון. שומע? נתכוון להרוג את ראובן והרג את שמעון. מה הדין? רוצח, חייב מיתה או לא? מחלוקת רשב"י ורבנן. לרשב"י פטור, לרבנן חייב. מה ההלכה? ההלכה היא, אומר הרמב״ם, כמו רב שמעון בר יוחאי. הלכה כרשב"י, שהדין הוא שפטור. הרמב"ם חולק, שנייה נגיע לרמב"ם. הרמב"ם והרמב"ם בדרך כלל כמו הרמב"ם. עכשיו, ממשיך רמב"ם ואומר, לפי זה עומדים קבוצה של יהודים, כולם יהודים. הוא זרק רימון לתוך הקבוצה, מתו 10 מתוך 100. הוא חייב מיתה? לא. הראש לא תופס. אז זה הראב"ד חולק על הרמב"ם. לא יודע, לא יודע, אולי, הוא לא יודע מי הם, מה הם, הוא לא מכיר אותם. הוא רק את כולם? לא יודע, טוב. עכשיו בא רעבד, שומע רעבד חולק על הרמב״ם. בא רעבד אומר, כרבי שמעון היא, ואין לך כרבי שמעון, היא נגד רבים. אומר תוספו, אומר הכסף משנה, ומעתה נתיישב מה שהשיג הראב"ד על רבנו. למה פסק כרבי שמעון? הבאנו כמה ראיות מהש"ס. אבל מה שכתב הרמב״ם, הזורק אבן לתוך עדה מישראל פטור. אומרים בגמרא באותו עניין, נתכוון להרוג את זה והרג את זה פטור. אבל, כאן, מה זה? אמרתי, עמדו 100 איש, זה רק רימון. מתו 10. רב שמעון אומר, כתוב בתורה,
והרב לא וקם עליו, עד שתכוון אליו. לא מתחייב מיתה אלא אם כן התכוון לאיש מסוים. לפי זה הצעה לרמב״ם הלכה נוספת. יעמדו קבוצה של אנשים, הוא זרק אבן לתוך הקבוצה, והרג בן אדם אחד פטור. שואל, אתה שואל על הכסף, מי שני על הרמב״ם קושייה? לא כן. מקשה הכסף מישן על הרמב״ם. כתוב בגמרא כך. קאר ראובן ושמעון ואמר לאחד מניו. או כסבור ראובן מצד שמעון פטור. עד שיאמר לפלוני אני מתכוון. אתה אומר שרב שמעון סובר מתכוון להרוג את זה והרג את זה פטור, נכון? הסבירה הגמרא לפי רבי שמעון כך. קאר ראובן ושמעון היה עומדים שני אנשים ראובן ושמעון ואמר לאחד מניו. אני מתכוון להרוג את אחד מהם. או כסבור ראובן ומצד שמעון. היה עומד איש אחד, שתי אפשרויות יש שאינו מתכוון. עמדו שניהם ביחד, התכוון לזה והרג את זה בטעות. אפשרות שנייה, שעומד איש אחד, הנה הוא, הנה שמעון, טק, ירה בו. בא מתכנס, זה ראובן, זה לא שמעון. אז הוא הרג בטעות, בן אדם שלא התכוון אליו, בשני המפנים האלה, לרשב"י פטור. עד שיאמר, לפלוני המתכוון, אם כן קשה, למה כתב רבנו, הזורג לתוך עדה מישראל פטור. בהנה גבנה, זהו. זורק אבן לתוך קבוצה, הוא בכלל לא מתכוון, זה לא חידוש. מה פתאום הרב מחדש לדמים? יצא לי חידוש. מה החידוש? זורק אבן לקבוצה פטור. אמרת חידוש יותר גדול. עומד פה בן אדם, מכוון לו אקדח, מטרים בו, הוא יהודי. ירה בו. זה שמעון. חשבתי ראובן, זה אתה פותר אותו, כל שכם וקל וחומר, שבני קבוצה עד הזורק אבן, לא התכוון לאף אחד, מה חידש פה הרמב״ם? זה מקשה הכסף משנה. לכן הוא חוזר בו, תשמע, לכן נראה לי, שבאמת פסק רבנו כרבנן, שמה אמרו, התכוון להרוג את זה והרג את זה, חייב. בטעמה לזורק אבן לגו פטור משום זה שייך בהתראה להפוק עם מה שכתב רש"י בסוף פרק כמה דקטובות אצלנו ואין נקת רבנו לתוך עדה מישראל לומר שאפילו כולם ישראלים פטור מטעמה דאמרן ואף אגב דלישנה נקת רבנו המתכוון להרוג את זה והרג את זה פטור הווה לישנה דרבי שמעון אין בכך כלום דרבי שמעון היה במטעם אחר ולדידן הבא מטעם האחרין אומר מה שכתב פה הרמב״ם את הלשון הזה המתכוון להרוג את זה והרג את זה פטור לא בגלל סברת רבי שמעון אלא כאן בגלל שלא אפשר להטרות בו כשמטרים בבן אדם מטרים בו דווקא אם אתה מתכוון להרוג את פלוני הוא לא התכוון לאותו פלוני אז אין לי התראה מספקת מה הוא רצה מרשי פה, רשי מה אמר פה אצלנו? הנה, שני ישראלים עומדים, מתכוון להרוג את זה והרג את זה ויתרו בו וקיבל התראה
ונפלה הכר חברו, חייב. והיית אומרת רבנה אחה, זה אתם שחכמים כאן. ורבנן, אז הוא הסביר בדעת רבנן, שבאופן כזה הוא חייב כיוון שקיבל התראה. אומר הכסף משנה, מתכוון להרוג את זה והרג את זה, לא שייך התראה. אתה מטרה בו, אל תהרוג את זה. אבל הוא הרג את זה, אז הוא לא קיבל התראה. אבל רש"י אומר, כיוון שיתראו בו וקיבל התראה, אז מה יתראו בו? אתה הורג יהודי. אפילו שלא אמרו לו, אתה הורג את זה שזה ראובן, אלא אתה הורג יהודי, ואז אני קראת ההתראה, וההתראה הקטעה, כן? אבל כסף משנה אומר, זה לא התראה, אני קורא עוד פעם את הכסף משנה. לכן נראה לי שפסק כרבנן, וטעם על זרק אבן לגו פתום, זה לא שייך בהתראה. להפוקם מה שכתב רש"י. רש"י אומר, גם מתכוון להרוג את זה, אבל זה שייך התראה. והיידה נקת רבנו לתוך עדה מישראל, אומר... כן, כך רש"י אמר. הוא הכסף משנה אומר לא, לא שייך התראה על שניים. למה לא? כי אני צריך להתראות בו, אל תהרוג את זה, וכוונה, למי אתה, את זה שאתה מתכוון להרוג אותו, כן? אתה מותרה לא להרוג אותו. אבל אני מתכוון לזה, והרג את זה, אז לגבי השני אין התראה. אבל רש"י אומר ששייך התראה גם כן בעינו מתכוון, זה שאומר פה הכסף משנה, שהרמב״ם לא מקבל את שיטת רש"י. התכוון להרוג את זה והרג את זה, זה לא נקראת התראה. אז מעין התראה, לכן הוא לא נהרג. לכן נראה לי שפסק הרמב״ם כרבנן, בטעם הזרק אבן לגו פתום משום שייך בהתראה, להפוק עם מה שכתב רש"י בספר כתובות, והיה נדקת רבנו, לתוך עדה מישראל לומר שאפילו כולם ישראלים פתור מטעם הדעה מרן. ואף אגב דדישנא דנקת רבנו, מתכוון להרוג את זה והרג את זה, פתור דישנא דרבי שמעון, אין בכך כלום, דרבי שמעון היה מטעם אחר, מדינה מטעם אחר, אז גם לרבי שמעון, גם לרבנן יהיה פתור, השאלה מאיזה טעם, לפי רבי שמעון מהטעם הפסוק, והרב לא בקם עליו, לפי רבנן מטעם שאין פה התראה, ולכן באמת הרמב"ם פסק כמו רבנן, לא כמו רבי שמעון. ובזה נתיישב קושיית הראב"ד. ומה הטעם שפטור? בגמרא כתוב, התכוון להרוג את זה והרג את זה, חייב לרבנן? לא חייב, אלא אתה לומד רבי שמעון והרב לו וקם עליו יפתור. אומר, זה לא נכון, זה לא משם לומדים. זה בא ללמד משהו אחר. זורק אבן לקבוצה. זורק אבן לקבוצה, כמו שלא שייך בו התראה. וזו הסיבה גם כן, שהתכוון לזה והרג את זה פתור מטעם, זה יותר דוגמה, איך אומרים, יותר דוגמה מציאותית, כשזרק אבן לקבוצה. וזו הכותרת של ההלכה. התכוון לזה והרג את זה, הכוונה שלא התכוון לאיש מסוים. זה מה שאומר הרבנה, שגם פתור לא מטעם, והרב לא בקם עליו, אלא מטעם, שאין פה התראה. אז מבערב ומכמה למה למדנו? כשיש גוי ויהודי, כן? אתם אומרים, הרמב"ם לא הביא את הפסוק וערב לו וכמה עליו, נכון? למה? כי זה לא מטעם וערב לו, תמיד הרמב"ם הביא את הפסוק שהגמרא מביאה. פה הוא לא הביא את הפסוק. למה הוא לא הביא את הפסוק? כי זה לא מטעם הפסוק, זה מטעם שאין פה התראה. אז עכשיו אני, יש לי קושיה אחרת. אז אם מתכוון להרוג את זה והרג את זה כשהוא יהודי, על אחת כמה וכמה כשיש גוי ביניהם, בטח שיהיה פתור. למה צריך פסוק והרב לו וקם עליו? אז מה הולך פה? נהיה מסובך יותר. אם רבן גם כן מסכימים שאפילו כולם יהודים, זה רק אבן אחד לתוך הקבוצה יהיה פתור, כל שכם וקל וחומר, אם יש גוי בתוך הקבוצה. ולא צריך להגיע לכל הפלפול הזה של כל קבוע כמחצה על מחצה, גם בלהקל. טוב, סוגיה שצריך להבין אותה. הרמב"ם כתב, פטור מן התשלומים ופטור מן הגלות. הבית החופש. איך אמרת לו אתמול?
לניסים, מה אמרת לניסים? הקדוש ברוך הוא יטפל בו. זהו. יש דברים שהקדוש ברוך הוא מטפל. נכון? מה מחכה עכשיו? יש פה, רוצח. רוצח. מה נחכה? לא כל דבר נמסר לבית דין. לא כל דבר נמסר לבית דין. הרב עובדיה הסביר את הפסוק. שומע? ונקי וצדיק אל תהרוג. נקי על פי דין תורה, אל תהרוג אותה, אפילו שהוא למעשה רצח בן אדם. אבל כמו הכללים שאמרנו כאן, לא תמיד הוא חייב מיתה. מתכוון לזה והרג את זה פתור. אז אל תחפש להרוג אותו נגד התורה. אל תהרוג. מה תגיד? הרוצח מסתובב חופשי? אל תדאג. כי לא אצדיק רשע. אני לא אצדיק אותו, אני אטפל בו, אל תדאג. כך אומר בבי העומר, הייתי פעם. הנה, מגדל עוז מביא גם כן דן בזה. בסדר, מגדל עוז על הרמב״ם. הוא מביא גם קושיית הרעבד על הרמב״ם, והוא כותב, גם אני בילדותי כך חשבתי, שהרמב״ם פסק כמו רבי שמעון. ובזקנותי נתתי אל ליבי ויגעתי ובדקתי לשונו, ודקדקתי בו, ובהלכות, וחזרתי בי. ואמרתי אני בליבי, אילו כן לא ייתכן לסמוך בזה הפסק, לפיכך הזורק אבן לתוך עיניים ישראל והרג אחד פטור ממיתת בית דין, מתראה טעמה, אחד הדאי טעמה דה זורק אבן לתוך עיניים לרבנן ולא רבי שמעון. ועוד אפילו לרבנן לא מקמיה לה בידה שכולם ישראלים. כנראה. על כן חזרתי בי. מה הקושיה שהוא יקשה? אצלנו בגמרא מה ראינו? הגמרא שאלה, את מה שלמדנו אתמול, מה למדנו? פרט זורק אבן לגו. שאלנו איך מדובר? אם 9 גויים ואחד ישראלי, בטח פטור, הרוב גויים. חצי חצי, גם פטור, למה? ספק גם שלא יקל. אלא איך מדובר? 9 גויים. וישראל, תשעה יהודים וישראל אחד. אז אפילו רבנן שמחמירים יותר מרבי שמעון, מתי הם פותרים? רק שיש 9 גויים וישראל אחד. אבל אם כולם יהודים, הם לא אמרו שפתו. אז כאילו היה בגמרא, קודם כל זה משהו ש... קודם כל, מי אמר את הכלל הזה? זורק אבן לגו רבנן. וגם הם העמידו את זה כשיש גם גוי ביניהם. אז מאיפה יצא להרמנו את ההלכה הזאת? זורק אבן מתוך אדם מישראל פטור. כל זה נאמר לפי רבנן, לא לפי רבי שמעון. וגם, דווקא אם יש גוי ביניהם, אז מאיפה הרמב״ם לקח אפילו כולם ישראלים חייב? זה של המגדל עוז. לכן, הוא אומר, בזקנותי הבנתי את הרמב״ם. מה הבנת? מה הוא הבין? בוא נראה. כן חזרתי בי בזקנותי. בעת כותבי זה, כי מורנו הרמב״ם לא פסק כרבי שמעון. זה היחיד הוא לגבי רבים ויחיד ורבים הלכה כרבים. ואפילו לא יהיה בר פלוק תדידי אלא רבי יהודה רבי יוסי קיים אלן בכל התלמוד שהלכה כרבי יהודה נגד רבי שמעון. הלכה כרבי יוסי נגד רבי שמעון. כל שכן שרבה חולקים עליו. אלא ודאי, שמח על הרבה, דמסיק בסוגיין פרק הנספים וכתובות פרק הנאות.
כן, זה מה שהבאתי קודם. שהרמב״ם פסק, זה כסף משנה גם אמר אותו דבר, שהרמב״ם פסק כמו צד וחזקיה. מה הוא אמר? מכה בהמה, כתוב בתורה כך, מכה בהמה ישלמנה, ומכה אדם יומת. מקיש, מכה בהמה למכה אדם. מכה בהמה זה כמו נזיקין. אדם שמזיק חברו, תמיד משלם. בין באונס, בין ברצון, בין מתכוון, בין שם מתכוון, בין שוגג, בין מזיד, תמיד חייב. אני אנוס, אין בעיה, לא בא לך בטענות. אבל השם גלגל את האונס לך, למה שאני אנזק? מובן הרעיון, הזיק אותי באונס, אתה לשלם. אם זה היה קורה לך ברכוש שלך, היית בא בטענות למישהו, תראי, אני אנוס. גם עכשיו, האונס בא על ידך, והזקת ממון שלי, תשלם את הממון שלי. לכן בדיני ממונות, לעולם חייב, בין שוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, בין מתכוון, בין מתכוון. אז כמו לגבי מכה אדם, מכה בהמה לא חילקת, אף מכה אדם לא תחלק. בין שוגג, בין מזיד. בין מתכוון, בין שאין מתכוון. מה זה אינו מתכוון? אינו מתכוון בכלל, זה שוגג. אלא ודאי, אינו מתכוון לזה, אלא לזה. והתורה, ודתן וחזקיה, פתר אותו. וזה הובא גם כן בכמה מסכתות, כמה מקומות תלמוד, כמה סוגיות. ורבה שהוא מהבטראי, הוא הביא אותו. אז אם כך, זו ראיה שההלכה כמו דברי דתן וחזקיה. אה? לא כל בחומר, זה ביום הצינו. ביום הצינו, כמו דמיון. מצאת פה ככה הדין, גם פה ככה הדין. אז אם כן, באמת... לא, הפוך, הפוך. שוגג חיה בנפשות? שוגג חיה בנפשות? לא, מה? אדם שרק מאדם בשוגג חיה מיתה? הסברתי לך, בממונות אני אומר לו, אתה הזקת, הזקת אותי. אתה צועק, אני אנוס. אין בעיה, אני לא בא אליך בטענות. אבל האונס נתגלגל על ידך, תשלם לי. אבל כשהרג בן אדם, נחייב אותו מיטה, הוא לא התכוון. התורה חייבה מיטה רק מישהו רוצח במזיד. רוצח בשוגג, לא חייב מיטה. זה לא חייב, תכניס לו מאסר לעולם. אין דבר כזה בתורה. אין מאסר, יש רק... אין כזה עונש. אין, יש רק מעצר זמני עד שיתברר הדין. אבל אין עונש מאסר, אין דבר כזה בתורה. או חייב מיטה או פטור. והניחו במשמר לפרוש על פי השם, שמו אותו במשמר זמני, עד שנראה מה הדין שלו. אז אתה עושה בן אדם בבית, זה לא עונש. לא מובא בתורה באף עונש כזה, עושה בן אדם בבית הסוהר. שמעת מה אמר רבי שלמה? מה שמסביר, מה זה כלאם? הטל עליהם צורכי ציבור, והם קלים מעליהם. בסדר, ראינו שהחב את מיכה הכניסו לבית סוהר. מי? את מי? החב הכניס את מיכה, הנביא לבית סוהר. החב לא הולך על פי התורה. אז על פי מה הוא עלה? הוא עבד עבודה זרה. אני הסברתי שהם כשחקו על רבי שמעון אמרו לו לא מיטה הפסוק שאתה מביא. אני מבין מה שאתה שואל, אבל מהגמרא משהו שכן. כשהם חקו עליו, לא חקו עליו בדין, חקו עליו במקור. אתה אומר מה מביא הרב וקם עליו, פרט לי מתכוון לזה ורג את זה. אומר לא, הפסוק הזה לא בא ללמד את זה. הפסוק בא ללמד מזורק אבן לגו. זה רק אמן לקבוצה והיה בתוכם גוי. אבל במקרה שהתכוון לזה והרג את זה, זה מטעם שאין התראה. טוב, אז זה המקור, גם הכסף משנה, גם מגדל עוד, שניהם אמרו אותו דבר, מהלימוד שתנה זה בחזקיה, שהובא בשס בכמה פעמים. עוד פעם אני חזר על הלימוד,
בתורה נאמר, מכה בהמה ישל ממנה, מכה אדם יומת. מה מכה בהמה לא חילק למשוגעים למזיד? בין מתכוון שהם מתכוון, תמיד חייב, אף מכה אדם, אל תחלק בין שוגג למזיד, בין מתכוון שאינו מתכוון, לעולם פטור. מה זה שאינו מתכוון? אם לא התכוון בכלל, זה שוגג, אלא אינו מתכוון לזה. והרג את זה, פטור. פטור ממלכות וממון, מכל דבר. טוב, איתמר, דף, תתבר, עמוד א', שלוש עוד מלמטה. היגיון. תראה, כדי להרוג בן אדם, צריך שזה יהיה, איך אומרים, חלק, בלי שום רוצח, אתה הורג אותו רגע מתכוון להרוג איש מסוים, והוא היה מזיד עם התראה והתיר עצמו למיטה, יש הרבה פרטים. מי שילמד מסכת סנהדרין נראה שכמעט אף פעם לא יצא אדם להריגה. כמו שאמר רבי עקיבא, אם הייתי בסנהדרין, לא היה נהרג אדם מעולם. הייתי עושה חקירות ודרישות, עד שהעדים היו נמצאים מוכחשים, ואם העדים מוכחשים, אז לא הורגים את הרוצח. שואלים את אחד מהעדים, תגיד, איזה כיפה לבש הרוצח? כיפה שחורה. שואלים את השני, תגיד, איזה כיפה לבש הרוצח? כיפה כחולה. אתה בטוח? כן. הראשון גם בטוח, אז יש אחד שקרן. אם אומרים לא יודע, לא יודע. אבל אתה תשאל כל הרבה שאלות ויגיד, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אז מה אני אגיד? אתה לא יודע, כי הוא הולך הביתה. אבל זה לא נכון. על הכל יכול להגיד לא יודע, חוץ משבעה דברים. איזה יום, איזה שעה, איזה חודש, איזה שנה, איזה מקום. אבל כל שאר הדברים, איזה כיפה, איזה חולצה, איזה משקפיים, איזה נעליים, כל זה יכול להגיד לא יודע. אבל אם הוא יהיה חכם, יגיד, אני כן יודע. בבקשה, איזה חולצה? כחולה. נו, השני מה אתה אומר? סגולה. בטוח? בטוח. יש פה אחד שקרה. בטוח, תגיד לא יודע, לא יודע, נמשיך הלאה. רק שאומר בטוח, אחד אומר לי בטוח שכחול, והשני כאן בטוח צהוב, יש פה אחד שקרן? טוב, אולי סגול וכחול, סגול וכחול אתה צודק, הוא קורא לה כחול סגול, בסדר, אבל אחד אמר ירוק ואחד אמר צהוב. זהו. אז בעצם יכולים לומר הכל לא יודע, אבל אם נמצא ביניהם הכחשה כלשהי, זה אמר כך וזה אמר כך, העדות בטלה. אז אם כן, איך אומרת גם המעשה, הוא בדק בן זכאי בעוקצי תאנים. היו שם, איפה שהיה רוצח, רק את הנרצח, היה שם עץ תאנים. הוא שאל אחד מהם, תגיד, העוקצים של התאנים היו שחורים או לבנים? אז אחד אמר כך, אחד אמר כך, ופסל את העדות. כל המרבה, הרב תשמע, כל המרבה, תשמע לשון המשנה. לא, נבדוק אם הם שקרנים או דוברים אמת. המשנה אומרת כך, כל המרבה לחקור את העדים, הרי זה משובח. אז אמרתי, מה אמרתי קודם? אם אגיד לא יודע, נמשיך הלאה. אבל כשאומר אני כן יודע, אז זה אומר אני כן יודע, וזה אומר אני כן יודע, ויש ביניהם סתירה. אז אחד שקרן, אז אין לי שני עדים כשרים. אז מי אין כשרים? אז אתה לא יכול להרוג בן אדם. זה הרעיון. לא הורגים בן אדם, אני כן שני עדים כשרים למהדרין. אתה מבין? אם הוא לא קשר למהדרין, אם הוא משקר, שקרן פסול לעדות. לא יודע ללכות שבת, הוא קשה לעדות. לא למד. אבל לשקר? גם בגן יודעים שעשו לשקר על הגננת. נכון? יודעים. לא צריך ללמוד בישיבה לדעת שעשו לשקר. עשו לשקר לכולם יודעים. זה אומר מרן, יש דברים שאדם עובר עליהם, אפילו שהם איסורי סקילה, הוא לא נפסל לעדות. כגון, אדם שלא יודע ללכות כושר ומתיר. לא יודע. קשר הספנים, קשר הגמלים, מה נקרא קשר של קיימה, מה נקרא קשר
שכשר אומן, לא יודע הלכות שבת. הוא קשר לעדות. אפילו שהיית אותו קושר, העת העמה, ראית שהוא קושר קשר בשבת. הוא קשר לעדות, הוא לא יודע הלכות. אבל אם פס בשקר, פס בשקר פעם אחת, פסו לעדות. על שקר הוא לא יכול להגיד, אני לא יודע. אפילו שקר הרבה פחות חמור מלכות שבת. כן. איתמר, רבי חייא בר אשי, אמר רב, הלכה כרבי יוסי. ורב חנן ברבה אמר רב, הוראת שעה הייתה... במשנה השנה היה כך, אמר רבי יוסי, מעשה בתינוקת אחת, נערה, שירדה למלות מים מן המעיין, ונאנסה. אמר רבי חנן בן נורי, אם רוב אנשי העיר מסיעים לכהונה, הרי זאת נעשה לכהונה. רבי יוסי מספר, שרבי חנן בן נורי פסק, שאם רוב העיר אנשים כשרים, תולים לומר שבא עליה אדם כשר, ממילא היא כשרה לכהונה, ולא חיישין השם הבא עליה גוי, או ממזר, או נתין, ואז נפסה לכהונה. כן? אומרת הגמרא, רב חייא בר אשי, שהוא אמורה, אומר, הלכה כרבי יוסי, שפסק כמו רבי חנן בן נורי. ורב חנן בר אבא אמר רב, הוראת שעה הייתה... אומר רש"י, עד רבי חנן בן נורי, צורך שעה הייתה, או ראו שם שאר צידי היכר דברים להתיר. אבל לדורות, באינן תרי רובה, כמו שאמרנו, גם רוב העיר, וגם רוב אנשי העוברים ושווים. אם הרוב העוברים ושווים אנשים כשרים, וגם רוב העיר כשרים, אז מתירים אותה לכהונה. אם לאו, לא מתירים לכהונה. מה שאלת? יש ערך של אנשים? של אנשים כשרים. כן. לא, לא גויים. עכשיו בתחנת הרכבת נדע ויצדיק ממנו. מה רוב בארץ ישראל, יהודים או גויים? יהודים. בסדר, אבל הולכים לפי העיר. מה רוב אנשי ירושלים? יהודים. מה רוב העוברים שמים בארץ ישראל? יש פה הרבה תיירים באים מכל העולם. אבל מה הרוב? הרוב יהודים. אז תולים לומר שנבלה ליהודי. הנה הוא אומר לך רבקה הייתה בת שלוש, רבקה בת שלוש היה לשאוב מים, הבנות של יתרו לא יודע כמה היו, אבל לא, אבל יש גם כן. מתי רבי ירמיה וליוחסין לא בעיית רובה ואתנן. רבי ירמיה הבין שרבי חנן בן נורי הכשיר אותה בגלל שהיה רוב העיר כשרים. אז מקשה רבי ירמיה צריך שני רוב, כמו שאמרתי, גם רוב אנשי העיר וגם רוב אנשי העוברים ושבים. מקשה רבי יוסי ואת מקשה רבי ירמיה ואת נען, מצא בתינוק מושלך, אדם מצא תינוק ברחוב, מה הוא? גוי או יהודי? תינוק לא יודעים מה הוא, גוי או יהודי. אם רוב עובדי כוכבים, עובד כוכבים. אם רוב ישראל, ישראל. מחצה על מחצה ישראל. אם רוב העיר אנשים גויים, אז זה גוי. אם רוב העיר יהודים, זה יהודי. אם חצי חצי, הוא ספק. לא, מחצה על מחצה ישראל, לחומרה. ואמר רב... לא לחומרה, תראה לאיזה עניין, הנה מיד. ואמר רב, מה שאמרתי
מחצה על מחצה ישראל, הוא ספק יהודי, ספק גוי. מספק צריך להחיותו. מספק צריך להחיות אותו. לכן צריך לפרנס אותו. למצוא, לדאוג לו שישים אותו בבית תמחוי או בבית יתומים ושיקבל אוכל. אם הוא גוי, לא אכפת לנו ממנו. נכון? אם הוא יהודי, ודאי שאכפת. או אפילו מחצה על מחצה, ספק מצווין לחיותו. בית דין מצווין לפרנסו. משום וכי אחרי מהחווה ליוחסין, לא. ואם בת היא אסורה לכהן, אפילו אין לך שורש משום הסופי. כגון הלך זה אמרים בעשרה יוחסין, משל תהדמת על פתקה, תלקמיה, מי הוא חיישן שם הבת גוי היא. ולמד דאמר גיאו פסולה כהונה, אפילו קטנה זו, אסורה לכהן. לתראי רואה בעין על יוחסין. זהו. אם מצאו אותו בעיר שהוא מחצה על מחצה, אמרת, דינו כישראל, איזה עניין? רק לעניין להחיותו. בית הדין מצוין לפרנס אותו, אבל אם הוא בת לתת לו לכהן להתחתן איתה, אסרו. חיישין השמה היא בת של גוי. היא בת של גוי, אסורה. אז רגע, נצרף אותה לעניין כאב לעולם על המדע, יש לזה משהו? בינתיים הוא מדבר לעניין להחיותו. נצרף אותו למניין. כשאתה אומר להחיותו זה לחומרה. אסור לך להתעלם ממנו, צריך להחיות אותו. אז לחומרה, על כל דבר נלך לחומרה. מה לחומרה? כמו שאמרת, להשיא אותו לכהן אסור. אם היא בת, אסור לסדר לכהן. משלים עניין, אם זה דרבנן, יהיה מותר. או, חייב שבת, זה גם שאלה. פיקוח נפש, יהיה מותר, ספק. רק מה תסביר כל עניין לאיזה עניין? כן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. מגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן יש מרבה ברוך עליו. ולעל מעל מתברך. משתבח. אין לה מן כל ברכה זכרה. אמן. יש לי 200 ברוך השם.